שם כולם פדיקסול כאן. אני לא מאמין שאני אשכרה מסיים לכם סרטון ב-4 בלילה, כי אני קבעתי עם עצמי שאני הולך לעלות סרטון כל יום, וזה מה שאני הולך לעשות. קיצר, לא יודע, ראיתי, דפדפתי לי קצת ביוטיוב, ראיתי שעלו עוד כמה סרטונים עליי שכנראה עוד לא שמתי לב אליהם, אז נצפה בהם, כרגיל. בוא נראה מה הכינו עליי. שרון לפודי, לקט קטעים, פדיקסול 2019. וואי, זה ישן, מה זה לפני שנה? 2018-2019, זכר הימים הטובים של פודי בפורטנייט. תראו, אולי אני יורד על פורטנייט הרבה, מזלזל בפורטנייט הרבה, אבל הזיכרונות והדברים שצברתי משם, אם זה עם החברים שהיו לי באותה תקופה, אם זה גבי ואם זה סימון, זה דברים שאני לא אשכח בחיים. פורטנייט היה חלק מאוד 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 גדול בחיים שלי, אז אם אני יורד על פורטנייט אל תיקחו את זה ברצינות, כי למשחק הזה יש השפעה מאוד מאוד גדולה על החיים שלי. אבל קיצר, בוא נראה מה, למה הוא כל כך עצוב. ג'ינגל בלס, ג'ינגל בלס, ג'ינגל אוטווי. תודה. צופים, אני? די, אני יוצא. לצופים המצופים! בקיצור, אני נעלמתי מהסרטונים של פדילדול, כי הוא לא, הוא רב איתי, אנחנו לא היינו בקשר עד עכשיו. איזה צירוף מקרים? אתם יודעים מה, בוא נניח את זה לשולחן, אחת הוא התאמית, סבבה? כל מי ששואל מה קרה עם גבי וסימון, לא קרה שום דבר, היה פיצוץ קטן, אנחנו בסדר, אנחנו כבר לא בריב, וזה הכל, כל אחד בדרך שלו בדרכו. עכשיו די לשאול אותי את זה כל הזמן, סבבה? כל אחד בחיים אחרים, כל אחד יתקדם לכיוון אחר. יאללה, נקס, אני לא רוצה לראות פורטנייט. אה, זה גם הימים שהייתי עורך בעצמי, קייזי, איפה היית באותם ימים, קייזי? היה לי קשה. אני חושף את הסוד של פדיקסול. מה הסוד? כרטיס אשראי של אמא, זה הכרטיס אשראי שלו. אוי ואבוי. לא נכון. כרטיס אשראי של אמא שלי. לא, לא עלית לעשות סטר כפר, אבל ניסית. ואחלה של סמיילי ועריכה, אהבתי. מאסטרפיס. שיחקתי עם פדיקסול, אני בשוק. בוא נדע, אשכרה אני. סמר, פלי, אתה צ'יטר? טוב, פדיקסול. פדיקסול, פשוט תיכנה. וואי, נראה לי אני זוכר את זה. בוא נדע, אשכרה פפרצי הבחור, אה? בוא נדע, ירמומי, אני משחק ככה. יוינק. הוא גם דפק את היוינק, כמו השם שלו, יאללה. אנשים מוזרים. איך, איזה צ'יטר, איזה ספינבוט. צ'יטר. וואי, אני זוכר את זה, נכון. תראו, היה באינבנטור שלי, תראה את הארבומי הזה. אומייגאד, וואי, אחי, זה אשכרה פפרצי, מה קורה פה? רגע, מה הסרטון הזה? זה להגבלת גיל? מה? היום יהיה מסיבה. אם אני בא להביא, אתה מוריד את הצ'יט, וואו אחי, זה כזה הצעה שאני לא הולך לקבל. אה, נכון, הצ'יטר כזה בא לי, בוא נפליקס, אני אוהב אותך, בוא לדיסקורד, אני מוריד את הצ'יטים. זה מותר? כאילו ככה זה בסבבה, נכון? זה לא גס. תקשיבו, אני מה זה מתרגש, המורה עכשיו התעצבנה עליי, כעסה עליי, היא אמרה שהיא רוצה להזמין את אבא שלי. אני הולך סוף סוף לפגוש אותו, אני מתרגש. מה? הוא פשוט העלה טיקטוק שלי? פדיקסול, מה אתם חושבים עליו? בוא נראה. דווקא אני אוהב אותו. חיים שלי. אחלה גבר, דווקא אוהב אותו. מה זה דווקא? כאילו, רציתם לבוא לשנוא אותי, אבל אהבתם אותי בסוף? הוא יוטיובר טוב סך הכל, ויש לו תוכן ששווה צפייה, כי הוא עושה את זה בצורה שלו. חיים שלי, אחי. דקל וקנין, השמנמן. יום גשום כבר סוף עונה. לפעמים באמת, אני לא, כי בשבילי זה דבר כל כך פשוט שאני עושה אותו באמת מהלב ובלי איזה מטרה כלשהי, או לא יודע, נגיד יש פה אנשים שעושים את זה בשביל כסף וזה, ואני עושה את זה באמת מהלב, ואני מרגיש כאילו אנחנו כזה, זה מעבר לבין יוטיובר לצופה. כי יש פה הרבה אנשים שאשכרה גדלו איתי, כאילו מהתוכן הישן שלי עד היום, וזה מה זה מרגש אותי. זה נוגע ללב, אני לא אשקר. לפעמים אני לא מעריך את עצמי ואת העזרה שאני נותן לכם בחיים לדוגמה, זה באמת מת עליכם. אני חייב לכם את החיים שלי חד משמעית. נראה לי ראיתי את זה כבר. אוי! אני כוכב טיקטוק! אה, אני עדיין מוגבל עם זה. וואלה, בעייתי, נראה לי את כל הסרטונים האלה כבר ראיתי. יחד בבידוד כל האמת על פדיקסול. 24 לייקים? In the world where the year is 2020, all children in Israel and Pakistan are looking at the beloved Arab Muhammad. And also the Arab pedixel. מה? Full non-starter is pound sign only and isolation. And only a 13-year-old boy can make a video and relate it to your churchy. תורדי, מאמה, בואי פה, מאמה. יש פה משהו עליך, אחי. And apart from the pedixel content of laughing from dog videos that do pro-ro-ro with a pillow, I come to save the situation. I mean, not me. I'm just the announcer.
but an age that is a 13 year old boy who is really boring and he does it all for advertising. ארמומי אתה, איזה ארמומי, יאללה. In the end, I think it will make you laugh, Pedixel, because I'm serious, and it's sad that you didn't post my channel, and only the song Poti Lasagna. And you probably thought my editing wasn't something, so think again, Pedixel. Or should I say, Pertildo. So I made for you an intro for Together and Isolation. מיי גאד, זה כזה מגניב. סינטרו מגניב? איפה פרנחי אבר זה עוד פעם? יחד בבידור! היי, סקס קס קס! למה אתה תכלה, זה לא סרטון של יחד בבידוד, אבל יאללה. קיבלת לייק אחי, וסובסקרייב. מעריך אותך אחי, וואלה, עריכתי, אני לא אשקר. סוף של פדיקסול. בודק. פדיקסול ערבי, שלוש סימני... קריאה. מה זה אומר? 10 דיסלייקים? וואי, אתה כנוס, אחי. אנשים שאלו עליי, נחמדים מדי. פתאום נפלטתי על מקש. מה קורה פה? מה, הוא אשכרה עושה את זה שתי דקות? What is wrong with you, אחי? או, אשכרה, אתם יכולים לשמוע אותו לוחץ על המקלדת? סרטון שמסביר שנפלט לי מכה של המקלדת ועשיתי על זה סרטון. אמר, גואטה, מה יש לך, הטיפש? למה ככה? הוא השקיע 2.5 דקות שלא לוחץ על העכבר, על המקלדת, והוא העלה את זה ליוטיוב. ריספקט, אחי. ריספקט, קיבלת לייק ממני. זה השקעה. זה חשוב. אז מה קורה חברים, אנחנו כאן בפרק השני של ההצלחה של היוטיובר, ובפרק הזה אנחנו נדבר על ההצלחה של פדיקסול. מה? ורק שנייה לפני שאני מתחיל את הסרטון, אני רוצה שתרשמו שאלות בתגובות, כי אנחנו עושים סרטון של שאלות ותשובות, אז כל מי שרוצה להשתתף בסרטון, פשוט לשאול שאלה בתגובות, ובואו נתחיל בסרטון. טוב, אז פדיקסול יוטיובר עם ערוץ ברמה גבוהה, ואתם בערך שואלים למה רמה גבוהה. בגלל שתראו את קצב העלאת סרטונים שלו ליוטיוב, ואז תבינו. ובקשר לעריכת תמנלים שלו, יש לו כבר אנשים שמטפלים בזה, יש לו עורך ומעצב. קייזי! קייזי, זה אתה, קייזי! אומייגאד! וביסמוק! אז זהו, ביסמוק תוציא, אחי, לא מגיע לו הפרסום הזה. זה מאוד חשוב בערוץ יוטיוב גדול, בגלל שתחשבו שהדרך להצליח ביוטיוב הוא להשקיע. מי כמוני יודע שמצלם סרטונים ב-4 בלילה, קייזי, תעשה על זה זום, שיראו שישר יש לך 4 בלילה. זה השקעה, זה השקעה. תעשו לייק, אותה חולצה, גנקס, קקקס, נראה לי שאני לא יכול לעשות את זה, אני עם הפיג'מה הפעם, אבל עדיין, תעשו לייק, קקקס. ואם יש לך עורך ומעצב, אתה יכול להצליח להעלות סרטונים ליוטיוב בגלל שאתה לא צריך זמן לערוך סרטונים או להכין תמונה. ואם אתם שואלים איך פדיקסול הצליח ביוטיוב, זה מכמה סיבות. הסיבה הראשונה הוא שהוא הביא משהו מקורי לישראל, שזה סוג סרטונים של הכרטיס אשראי של אמא. אז מה המצב כולם? פדיקסול כאן, בעוד פרק של האם זה שווה. או מיי גאד, זה כל כך נוסטלגי לי, כי אני אשכרה זוכר איך הייתי יושב ועורך את האינטרו הזה. או, זה ימים שאני לא אשכח בחיים, באמת, הימים האלה. וואו, זה ימים שנוגעים ללב חד משמעית. ממש מקורי וכולם אהבו את זה. בגלל שזה גם קשור לפורטנייט, ואז אחרי שפדיקסול הבין שפורטנייט זה לא כיף וקצת מת, הוא עבר לכל מיני דברים חדשים שהביא מחול. כמו כישרון לפודי, ריקוד לפודי, מים לפודי. אני לא יודע אם את זה הבאתי מחול, אבל כן לקחתי את זה מהסגנון של פיודיפיי, הלוואי הזה, אבל עשיתי את זה בסגנון שלי, שזה סרטונים ליוטיוב ובאמת דרך לתקשר איתכם. לא ראיתי אנשים עושים את זה בחול, אבל לא יודע, אולי יש אנשים שעשו את זה בחול, פשוט אני לא מודע לזה, לא יודע. זה שזה היה מצחיק וגם שיתף את הצופים, ואז פודי החליט שהוא גם משתתף כשופט בסדרה, שנקראת כישרון על מסך. ברוכים הבאים לכישרון על מסך, התוכנית כישרונות שרק דרך מסך. קראנו ליותר מ-30,000 אנשים שיבואו ויעשו אודישן. אני ופדיקסול השופטים שלהם הפעם באודישנים. אני רק מזכיר כי יש אנשים ששוכחים את זה, אל תשכחו להירשם לשני ערוצים, לעשות להירשם כמנוי, ככה אתם ישר תדעו שעולה פרק חדש לערוץ. אחרי שעשיתם את זה, מתחילים באודישנים. מסך, שזה עזר לו לעלות בסאבים, ולפי מה שבדקתי, יכול להיות מאוד שסוגרים את כישרון על מסך בגלל הקושי לערוך את הפרקים בסדרה הזאת. ולסיכום כללי, שווה להירשם לערוץ של פדיקסול, ערוץ משקיע. That's my boy, אחי, that's my boy. אבל יודעים, בואו נעשה סלוגן חדש, זה הולך להיות הסלוגן החדש שלנו, סבבה? מהיום, כמו שלפיודיפיי פיון היה, פרופי! איך שהוא לא עושה את זה עם הקול שלו, אנחנו נעשה... לנשק פה, ואז להצביע.
זאת אומרת שאני אתכם. קיצר חברים, תודה רבה שצפיתם, לייק, סובסקרייב, תפעילו את הפעמון, תצטרפו לחבר מועדון. כמו שאתם רואים, חברי מועדון מקבלים גישה מוקדמת לסרטונים, וזה חבר מועדון רמה 1. גם חלק מהכסף נתרם, אני הולך לתרום חלק מהכסף שעשיתי מהחבר מועדון, וכמובן צלם את המסך ולהראות לכם שאני באמת תורם את הכסף הזה. שלא תגידי פריקשן, תסגר וזה. אני באמת רוצה לעשות פה מטרות טובות ולאחד את הכוח הזה שיש לנו למטרות באמת נכונות ושיעזרו. קוד פודי בחנות אם אתם רוצים לעזור לי בחינם, זה ממש ממש עוזר. מת עליכם, אוהב אתכם המון. והסמל. יום גשום כבר סוף עונה.